בסייעתא דשמיא ממשיכים הלכות קריאת התורה, סימן קל"ט, סדר קריאת התורה ברכוסיהו, ובו י"א סעיפים. המשתברור מביא שכתוב בגמרא ברכות, שלושה דברים מקצרים יומוב של אדם. אחד מהם, מי שנותנים לו ספר תורה לקרוא ואינו קורא. המגן אברהם אומר שגם מי שעולה לתורה מברך עליה ולא הוא קורא, אלא השליח ציבור קורא כמו מזמננו, גם עליו נאמר הקפידה זו. אבל אליהורבה כותב שלא נאמר דין זה בזמן שהש"ס, שהעולה היה קורא ולא שליח ציבור. לכן אומר הגרשה זרבור שגם בעל קורא, כשמחדים אותו לקרוא, לא יסרב. אבל כאן נראה שלפעמים הוא צריך כן לסרב לעלות. ומובא כאן מהשאר אפרים, שגם לגבי מה שמבואה בסימן קמ"א, שלא קוראים לשני אחים אחד אחרי השני משום אינורי, אם קראו אחרי אחיו לא יעלה, כיוון שסיבת אי עלייתו אינה מחמת הזלזול במצווה, אינו בכלל הכלולי. פשוט תורו לשמור גם אומר שלא בכלל זה מי שאינו עולה מחמת הבושה, כולה יכול לנדור במי שבירה הצדקה. הבציץ אליעזר כותב שיעלה אף שמתבייש כמו שמובא כאן. אז נעבור לדברי המחבר. במוקרים שנהגו שהאוי לעצמו קוירה בקויל רום, כמו שהיה מקובל בזמן הגימורי. אם לא יסידו, תחילו הפר שפעמיים שולו ישבנו לבן עצמוי, שיודע לקרוא טוב, בניקוד הנכון, בטעמים הנכונים, לא יעלה. ואפילו שקראו לעלות ואמרנו שיש כללה, לא יעלה, כיוון שצריך לסדר בינו לבין עצמו. וחכמים הסמיכו את זאת על הפסוק, עוזרו ואיספרו, איכינו וגם חוקרו, כך כתוב על התורה. אומר הרמו, בזמננו, במוקרים שהחזן קוירה הוא, הבעל קוירה צריך לסדר תחילו. בדיעבד, אם אין שם בית הכנסת מי שסידר עצמו מתחילה, כדי שלא לבטל קריאה בציבור, נהגים להקל שיקרא אחד שיודע לנגן את הטעמים, אפילו שלא סידר, וקוראים לפניו בלחש מתוך החומש או הסידור. המשתברור מציין סימן קמ"ב בייז, שם הוא מזהיר שזה שקורא מתוך החומש לא יקרא בקול, כדי שרק הבעל קוירה ישמע אותו. אומר המשתברור מיצה מן המובחר גם בזמננו שהאוהל אל התורה יסדר תחילה בינו לבין עצמו, כדי שיוכל לקרוא היטב עם החזן. ולכן צריך לקרוא לפני זה שניים מיקרו בערב שבת, ואז זה כבר יש לו את הסידור של פעמיים. ליאן קריאת ההפטרה, אז הרמ"א כותב בסימן רפ"א שנהגו לקרותה בשעה שאומרים שניים מיקרו, כדי שבקי בהפטרה שבה יקראו בשבת למפטיר, משנה כפרשת סיומתיו נוהגים שהחזן קורא זאת. ונעבור לסעיף בייז. כאן נראה דעס המחבר שהזכרנו גם לעיל, ועוד מעט נראה ברמ"א סעיף ג' שהוא מקל בזה, שצריך שזה שעולה לתורה יוכל לקרוא מתוך הכתב. אומר המחבר, מי שהיינו יודע לקרוא צריך למחוא ביודוי שלא יעלה לספר תורה. ומאמשר דברי המחבר שהוא מקל רק בכהן ולוי, נראה שאפילו יכול לקרוא עם השץ מילו במילו בתוך הכתב, כיוון שלא יכול לקרוא בעצמו לא יקראו לו. אבל מדברי הטור ועוד משמע שיש להקל בזה, בפרט לפי מה שנראה בסעיף ג', בוודאי אין להחמיר בזה כל שהוא יכול לקרוא עם השץ. ממשיך המחבר, ואם צריכים לו זה שאין יודע לקרויס, לפי שהוא כהן או לוי, ואין שם אחר זו לא עושה, אין שם כהן אחר, אין שם לוי אחר. אם כשיקרו לשליח ציבור מילו במילו, יודע לו או אימו ולקרויס או מן הכסב, יכול לעלז ואם לאו, אם הוא רק קורא מה שליח ציבור בעל פה לא יעלה. כאסור לקרוא אפילו אות אחת שלא מן הכתב, אבל בסעיף ג' נראה שהרמ"א כותב שנהגים להקל בזה. סעיף ג', כל אחד לא עולה לתורה עד שיקראו לו. אז ברור שסתם אדם ודאי שלא יכול לעלות לתורה, אדם לא יכול לחלוק כבוד לעצמו וגם יתחילו לריב מי עולה ראשון. אלא אפילו אומר המחבר, ראש הכנסת, הגבאי או חזן, לא יקרא עד שיאמרו לו לקרוא. אבל ונהגו ששליח ציבור דהיינו הבעל קוירה, כשרויצה מבורר בקוירה בלי נטל עשר שוס, משום דעה וכאילו מישור שמינו לשץ הרשו על כך. כיוון שמינו אותו לשליח ציבור, אז כאילו הרשו אז שמתי שהוא ירצה הוא יעלה. ובסיוסף זה מבואר יותר, כיוון שעכשיו נוהגים שהוא קורא במקום העולים, אז כיוון שהרשו להיות שליח ציבור, הרי הרשו לקרות בתורה, מסתום לא מקפידים שהוא גם מברך על העלייה, כי בלעד שבלעב אוכה הוא קורא. הגומר הרמו, ובדינו יסיילו, אי נוהג אם כן. ואין אחז נוהג גם בעל קוירה כשרוצה עלייה, הוא לא עולה רק כשהסגן או אמר לו ללויס. אבל כיוון שהוא מת שם, אין קוירים לו בשמוי כמו שאר אוילים, שקוירים לו יסום בשמום פלויני בר פלויני. אלא הוא מסמן לו שיעלה. למעשה המנהג ברוב המקומות כן לקרוא לו בשמו ובשם אביו. וכך באמת המנהג הפשוט בני אשכנז, שכל עלייה שעולים צריך לקרוא לעולה בשמו ובשם אביו, והחזוני שאיר לאחד שצריך כך לנהוג, וכך הורו גדול לזמננו. וכשעולה לתורה ושואלים אותו לשם אביו, הורו גדול לזמננו שיאמר שאני בן רבי פלויני. כשהגבאי מכריז את אביו, אז ארץ צבי כותב שיאמר יעמוד עובי מוירי פלויני בפלויני. אבל הגריש של ישי והגורי רבי צילה ושאול הראו שיאמרו רק, שיאמר רק יעמוד עובי מוירי בלי להזכיר את שמו.
ממשיך הרמו, ומי שאוביב מומר לעבוד עסקי חובים, קוירינו יישא בשם אבי אוביב, אבל לא בשמוי הפרטי לבד, שלו לוואי שברבים, ודף כשלא יהיו לו מיום בשם אוביב, אז כשיקראו לו בשם סבו, לא ידעו שזה סבו, אבל אם הוא גודל כבר אדם גדול, ואורגל בו יישא לעלת בשם אוביב, ואחר כך ואם יר אוביב לעבוד עסקי חובים, אז ממשיכים לקרוא לו קוירינו יישא בשם אוביב כמו יש אורגל, כי אם יתחילו פתאום לקרוא לו בשם סבו, אז יביישו אותו, שלא לוואי שברבים. אבל אומר המשתבר, לא יאמר תארים על אביו, חובר, מוירינו, כן לומר שקר, רק יאמר את שם אביו בחיפזון, בל ירגישו העם. אבל דווקא באותה עיר, כי יש לו בושות, אבל אם הוא בא לעיר אחרת ושואל אותו הגבאי, איך קוראים לך? אז יאמר שם אבי אביו ולא שם אביו. אם גם אביו וגם אבי אביו מומרים, מובא כמה פרמגודים שהוא דן, שמה אין לקרותו בשם אבי אבי אביו, כי לא מצינו שנחשבים כבנים, אלא בני הבנים ולא למעלה מזה. ממשיך הרמו, וכן אם יקל למיחש לאיב הסמומר, אם יקראו לו בשם סבו, אז אביו המומר יהיה לו איב והוא ישנא את היהודים, אז מותר לקרוא לו בשם אביו. ממשיך הרמו, והסופי, ילד שאספו אותו מהשוק, לא יודעים מי אביו, הוא שטוקי, יודעים מי אמו, לא יודעים מי אביו, קוירינו יישא בשם אבי אמו. בסופי מדובר שבאה אישה לפני שהוא נסף מהשוק ואמרה שאמו. כך פוסק הרמו, התז פוסק שעדיף לקרוא לו בשם בן אברום. וכך מסכים החיודום, כי אם יקראו בשם אבי אמו, שם יבוא לגרש את אשתו, ויכתבו כך את שם אביו, והצגת פסול, כרי זה סביב מצד אמו, וכתול למשפחו יישא לבי סבו יישא. ממשיך הרמו, ואימנו ידוע מי אבי אמו, קוירינו יישא בשם אברום, מכריזים אותו בן אברום כבוי לגר, על שם הכתוב כי אב המוין גויים נסתיכו. כך כתוב על אברום אבינו. לים בן מאומץ, אז מחצי צחוק כותב, שאין לקרותו בשם אביו מאמצו, אלא יקרו בשם אביו האמיתי. כי יש חשש לתקלות של הרייס וכדומה. בליבר יכותב שאם מוחזק בשם אביו המאמץ, מותר לקרותו בשמו, ולא חוששים את הכל, להכתבו בפנקס הבזן. דאס הגרשה זו יבוך שאם אין יודעים את שם אביו אמיתי, מותר לקרותו בשם אביו מאמצו. ממשיך המחבר, סו מעיבר אינו קורא בתוירו, לפי שאוסו לקרויס אפילו אוי סחס, שלא ימין הקסה, בסו לקרוא בעל פה. ומעריל כוס המביא הרמוד, דאח שוף קורא סומה, כי עכשיו נוהגים שהשליח ציבור קורא, והשליח ציבור קורא מתוך הכתב, לא מקפידים על האוילה, כי שומע כהנה הוא שומע מהשליח ציבור, כאילו שהוא שומע, כאילו שהוא עונה מתוך הכסב, כמו יאמר הרמו שאנו מקרים בתור עולם האורץ. אנחנו נוהגים להקל מה שראינו ליל במחבר. אנחנו נותנים עלייה גם למאורץ, שהוא לא יכול לקרוא עם השליח ציבור מי לו במילה מתוך הכתב. למה? כי אנחנו סומכים על זה ששומע כהנה, ועדים בסומה, וכתבו האחרונים שנהגו להקל כמעריל. אבל לפרשה ספורו, לפרשה זוכו, דוי רייסה, פורו זה מחלוי כזה רייסה, נכון שלא לתת להם את העלייה לכתחילה. חרש המדבר ואינו שומע, כותב הפרימגודים שיכול לעלות ויקרא עם הבלקוירי. אבל אם הוא מדבר בשפת הלגים, כותב הגרשה זוירבוך שאף אם רוב בני אדם יכולים להבינו, ודינו כפיקח שיכול להצטרף למניין, אינו אלו לתוירו כיוון שאינו מברך את הברכה כראוי. עד כאן הדף היומי.